היה אמור להיות כאן פרויקט שהיה אמור להימסר בחמש שנים אחרי שחתמנו על ההסכמים. זה היה אמור להיות בדצמבר 2015. היום אנחנו כמעט שנה וחצי אחרי, והפרויקט עדיין לא מאוכלס. גינדי תל אביב, השוק הסיתונאי, פרויקט הדגל של חברת גינדי השקעות, הכולל קניון, בנייני מגורים, קאנטרי קלאב ומרכז ספורט, הושק כבר ב-2010, והיה אמור להיות מה שיוציא את גינדי מהבוט של המרפסות הקורסות בחדרה. יש פה אלפי יחידות דיור במצטבר. כל היחידות דיור האלה יושבות על קניון, בסדר גודל 60,000 מטר קופסה, עם 32,000 מטר מסחר. שהוא מתחתנו, עכשיו אנחנו... הוא ממש מתחתנו, אנחנו הולכים אליו, לדעתי באזור הזה אנחנו יושבים מעל זרה כרגע. בשבוע שעבר התקיימה ההשקה של חלק מהחנויות בקניון בשבוע אופנה חגיגי. תחילה היה אמור להיערך שבוע אופנה בנובמבר האחרון, הוא נדחה לינואר, ואז כמה שבועות לפני התאריך המיועד נדחה בשלישית. הפתיחה הרשמית והמלאה, אגב, צפויה להיות רק במאי. ויש מי שלא מתרגש מהחגיגות, רוכשי הדירות שמחכים כבר למעלה משנה למסירה. מתי המסירה צפויה כרגע? שאלה מצוינת. מה אמרו בזה, בינתיים מתי מדובר? על יוני לדעתי. בינואר האחרון התקיימה אספת דיירים שהתאחדו נגד גינדי. הפרויקט הושק בחגיגיות ב-2010 והיה אמור להימסר ב-2015. התאריך הזה עבר מזמן והדיירים חששו לקבלת הפיצוי מגינדי. גינדי יש להם עניין גדול שהפרויקט הזה יהיה פרויקט דגל שלהם. ואכן גינדי בצד יוצא דופן החליטה לתת לדיירים פיצוי על הפיצוי, עשרות אלפי שקלים עוד טרם המסירה. לא היה קל, אבל הדברים התנהלו בהגינות והגענו להסדר משום שהייתה נכונות גם בצד השני. מתי יקבלו את המפתחות? בשבועות הקרובים. 700 דירות נמסור בשבועות הקרובים? 700 דירות נתחיל למסור בשבועות הקרובים. אפשר להגיד שחלק מהדירות כבר מוכנות. קשה שלא לזכור את מסכת האיסורים שעברו דיירי גינדי חדרה לאחר קריסת המרפסות עד קבלת הפיצויים. חודשים בבתי המשפט, אבל כאן בתל אביב, בגינדי הבינו שכדאי להם לחתום על הסכם, אחרת יזכו ליחסי ציבור שליליים בפרויקט הדגל. הדיירים בחדרה עד היום במסע ומתן איתכם בבתי משפט כדי לקבל את הפיצויים, ופה העשירים מתל אביב שקנו דירות במיליוני שקלים ישר סוגרים איתם הסכם ועוד מעבר למה שצריך, כמו שאתה אומר. אז למה עם העשירים אתם מגיעים להסכם מהר וחדרה עדיין מחכים לפיצויים שלהם? את יכולה לבדוק היום שכל הדיירים משום בתי משפט סיימו את השיח מול גינדי השקעות ופוצו. אני לא מכיר את הפרטים לעומקם. כך או כך, הדיירים שילמו מיליוני שקלים ממיטב כספם עבור הדירות. כעת מחכים לפיצויים המוסכמים ולדירות שימסרו. כך, לפי מה שגינדי אומרים עכשיו, בקיץ הקרוב. א', אני חושב שההתארגנות של הדיירים בעניין הזה הייתה התארגנות מאוד טובה ויעילה. ב', לנהל מסע ומתן חכם, שמצד אחד תקבל את מה שאתה רוצה, או לפחות כמעט את כל מה שאתה רוצה, ומצד שני לא תפגע בפרויקט. אין ספק שהדיירים יכלו למצוא את עצמם במשך שנים בבתי המשפט, ומדובר במהלך יוצא דופן. אתם הדיירים יכולים ללמוד מהמקרה הזה שהתאגדות מול היזם היא כוח. אתם יזמים יקרים יכולים ללמוד שלפעמים עדיף לתת את הפיצוי המקובל, ולסיים ביחסים טובים עם מי שהשקיעו את עונם בפרויקט שלכם.